والسر العمار انتي ديما في بال اللي بيجهوان عليك شحال كنخمم فيك وانا بديك بليا واش هادك ويا وانا فرحان عليك شحال تنموت عليك انتي غضبتي عليا وانا بكيت في الليال صحابي قالولي علاش وعلاش يا غزال ما عرفت كيف بصرالي وفي نعمر راسي قلبي ديما مخوي شحال تنموت عليه מזל טוב, איציק לב היקר, המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, אהבה, נתינה, טטטי, טטטה, כיף, שמחת חיים, זה מה שחשוב. אבא היקר, תמשיך להיות אבא הכי טוב שיש וסבא מקסים, אנחנו אוהבים אותך הכי בעולם, תעשה את מה שאתה אוהב, ספינינג, הליכות עם אמא, הרבה חול, חידות לילדים שהם עפים על זה, והכי חשוב, סלט פירות, סלט עם ביצה קשה. ונוגה מזכירה לנו את הנחש מלון. אין עליך, שרק תהיה בריא ומאושר, ואוהבים אותך הכי שיש. מזל טוב. ولنا يعفو عليا شحال تنموت عليه לאבא, שלי המון מזל טוב, מאחלים לך אושר, בריאות, נחת מהילדים, מהמשפחה, מהנכדים. אוהבים אותך מלא. מזל טוב. شحال كنموت عليك الناس عايروني فيك خليك مهذب ليا الله يبارك فيك ويدوم عليك وعليا يتحايد مني هاتب ليا واش هادك ويا ولانا يعفو عليا خير مهذب ليا الناس عايروني فيك خليك مهذب ليا الله يبارك فيك ويدوم عليك وعليا يتحايد مني هاتب ليا واش هاد شوية ولانا يعفو عليا شحال تنموت عليه לאבא היקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב והרבה אושר והרבה בריאות והרבה אהבה והרבה שמחה ונחת, ושתמשיך להיות כמו שאתה ותמשיך לטייל עם אמא ותמשיך לעשות דברים כיפים ותלכו ללכת להופעות, בעיקר טיולים בחו"ל, זה הכי חשוב בעצם. והרבה מזל טוב, ואוהבים אותך. אוהבים מאוד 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 מאוד. השם הוא אבא טוב והוא תמיד מתפאר בי, רואה לי רק את הנקודות הטובות. היום יום הולדת, יום הולדת, מזל טוב סבא. מזל טוב סבא, אני אוהבת אותך, שיהיה לך הרבה אושר ושמחה, ושיהיה לך הרבה חברים ואושר, שתמיד יהיה לך טוב בלב, ותעשה הכי טוב בעולם. והשם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב, ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב, ותמיד יהיה לי רק טוב. איחוליי מקרב לב אל אחד בשם לב, ואני מאחל באמת שרק דברים טובים כמה שיותר, רק בדברים טובים. מזל טוב אח שלי, יום הולדת שמח,
תהנה, תבלה, תחגוג, ניפגש בקרוב מאוד. יום הולדת שמח, מזל טוב. נכון, נכון. מזל טוב. השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רק טוב ויהיה לי עוד יותר טוב ועוד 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 יותר טוב ותמיד יהיה לי רק טוב. שם בתוך מיטה, מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה... מזל טוב! היום יום הולדת לאיסי! אתה האח הכי נדיר בעולם! אתה הטוב הכי מושלם בעולם, מזל טוב! המון! בריאות! אושר! שמחה! המון אהבה! מלך ההרים, אם תטפס אישה, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. בעלי היקר והאהוב, ביום הולדתך אני רוצה לעצור ולומר עד כמה אני מעריכה ואוהבת אותך. במהלך כל השנים המשותפות שלנו למדתי להכיר ולהעריך את הרוגע המיוחד שלך, את היכולת שלך להקשיב באמת. אתה עמוד התווך היציב עבורי ועבור כל משפחתנו. מאחלת לך בבריאות טובה רגעים קטנים ורגעים משמעותיים של שמחה ושל אושר בחברת המשפחה, הילדים, החתן, הכלות, הנכדים וכמובן כל המשפחה המורחבת. תמשיך בבריאות טובה, ליצור, ללמוד, ליהנות, לטייל, להתפתח. אנחנו מכאן אוהבים אותך מאוד מאוד. מזל טוב. בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב, מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישה, קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, מלך העולם.